בואו נאפס את השידת איפור שלי. נתחיל קודם כל בלפנות את השולחן. זה מחריד כמה שהוא מלוכלך. ספרי לפה, לפה, ומנקה הכל. אני מחזירה רק את הארגוניות ומנקה אותם. ועכשיו לסדר את הארגונית. לכאן נכנס האיפור. עכשיו למגירה. אני נפתחת עד לפה, מחריד. אני מתחילה בלפנות אותה. קצת שואב, קצת ספרי. קניתי את הארגוניות האלה משיין. ולסדר. וככה זה נראה כשהכל מסודר. תקלטו איזה הבדל מתחילת הסרטון. זה מושלם. תרשמו לי מאיפה קונים כיסאות לשידת איפור, למה זה לא בא בחשבון בכלל.